יודע אותו דבר. לא קרה כלום. רגע, הבובה. למה אתה בוחר? יש לי מוצץ אם אתה רוצה עוד. גם ככה הוא כבר, המוצץ נפל לו 15 פעם והכניס אותו. לא קרה כלום, זה... אחרי שהכניס מהפה של הכלב. זה מותק. לא, הוא ימני, הוא ימני. כן, שתקות מהמילים. לא, פתי, אין ספק שהוא ימני. הוא ימני. לאן אתה הולך? לימדת אותו לשבת על זה. עכשיו זה יהיה עונש. וואו, ממש תהליך למידה, כאילו, עכשיו מנסה להבין מה בדיוק זה עושה. כן, אני קורא אותו. מה? יהיה מה לשים בפייסבוק. די כבר. אבא שלך שואל אותי השבוע אחרי ששמת את הסרטון, הראית לו? שעומר הולך, פתאום נכנסתי להסב, מה נשמע? לא עניתי. מה שלום עומר? לא עניתי. זה קשה לתשמע. אני לא מדבר, זה לא מעניין אותי. האמת שגם אני דיברתי איתו כמה זמן. אורן בורח מהתמונה. אמריקו, בוא. עומר, לך לסבתא. בוא, מאמי, בוא. תראה לו את התיק ותראה שבה. הוא לא צריך לראות, הוא יודע שהתיק פה. עומר, זה מפתחות של סבא. הוא רוצה לשבת, נו, אתה לא רואה? אני יודע שהוא רוצה, זה לא אומר ש... למה יש לו הפרה? כי אתה לימדת אותו לשבת ועכשיו זהו. ליידי? זה בערך כמו קודם, שעמדתי מול אבא שלי. יופי, את מצלמת את זה אומר, שהרוחצן שלו פתוח, ואתה צלם. מי שם לב? לא רואה. עומר, שמעת איזה יחידי? זאת כאילו שעמים.